שלום, כאן חמי גפן, ליווי וכלים להקלה על כאב מתמשך. בדקות הקרובות תוכלו להאזין ולתרגל את הצעד הראשון במדיטציית 3 הצעדים לשינה טובה. במדיטציה הזו אנו מתחילים עם הרפאיה של השרירים בכל הגוף, עוברים לנשימת בטן מרגיעה, ולאחר מכן מסיימים עם התמקדות בנשימה, ב3 דרכים שעוזרות לשחרר את המחשבות שמטרידות. כאמור, הקטע הנוכחי מכיל את הצעד הראשון במדיטציה, ולמדיטציה המלאה תוכלו להאזין לאחר שתורידו את ערכת שינה טובה. הערכה מכילה גם מדריך שיעזור לכם להבין איך מתח ולחץ מקשים עליכם להירדם. שתהיה לכם הרפאיה מהנה. בדקות הקרובות נרפא את כל השרירים בגוף, מהמצח ועד כפות הרגליים, ונעזר ביכולת הטבעית של הגוף שלנו ליצור תחושות של רגיעה, נינוחות והרפאיה עמוקה. נתחיל במספר נשימות איטיות, נאפשר לאוויר להיכנס דרך האף, פנימה והחוצה, ונאט מעט את קצב הנשימה. נפנה כעת את תשומת הלב לשרירי הפנים ונתמקד במצח. ניתן לשרירים במצח להיות יותר רפואיים, להיות קצת יותר כבדים, ונמשך לכיוון הרצפה. נאפשר לשרירים מסביב לעיניים להתרכך ולאפיים להיות כבדים יותר ואולי גם להיעצם. וכעת נתמקד גם בלחיים, נרפא את שרירי הלחיים, ניתן להם להתרכך קצת, ונאפשר לשרירים בלסתות להשתחרר. נשמוט מעט את הלסת התחתונה, ונחוש את כוח המשיכה המושך בעדינות את שרירי הפנים והלסתות כלפי מטה. ניתן לכל שרירי הפנים להתרכך, להיות יותר רפואיים, ומשך לכיוון הרצפה. וכעת נאפשר להרפאיה לזרום גם לצוואר ולעורף. נרפא את שרירי השכמות ואת השרירים שבין הצוואר לכתפיים. נאפשר לגב להיות מונח על משענת הכיסא או על המזרון, וניתן למשענת הכיסא או למזרון לתמוך ולהחזיק את המשקל של הגב. ועכשיו נרפא גם את הכתפיים וניתן להם להיות יותר כבדות. נרפא את הכתף הימנית וניתן להרפאיה לזרום לזרוע, לאמה ולכף היד. נחוש איך היד נהיית כבדה יותר ויותר. נאפשר להרפאיה לזרום לכל אחת מהאצבעות, לאגודל, לאצבע, לאמה, לקמיצה ולזרת. ונחוש איך גם כל האצבעות נהיות יותר ויותר כבדות. ועכשיו נרפא גם את יד שמאל. נרפא את הכתף השמאלית, ניתן לה להיות יותר כבדה. נמשיך וניתן לזרוע להיות יותר כבדה. נרפא גם את שרירי האמה, את כף היד, ונחוש איך היד נהיית כבדה יותר ויותר. ניתן להרפאיה לזרום לכל אחת מהאצבעות, לאגודל, אצבע, לאמה, לקמיצה ולזרת. כך שכף היד והאצבעות נהיות כבדות ורפויות. ניתן עכשיו לשתי הידיים להיות מונחות בצדי הגוף, ונרגיש איך המתח מתפוגג מהן ומשתחרר. וכעת נרפא גם את שרירי הגב. נחוש את ההרפאיה זורמת במורד הגב ועמוד השדרה, וניתן לשרירים מהצוואר ועד עצם הזנב להשתחרר ולהתרכך. נחוש את התמיכה העדינה של משענת הכיסא או המזרון, ונרפא מהמתח בגב.
ניתן כעת להרפאיה להגיע גם לשירי החזה ולבטן. נאפשר לשירי הבטן להתרכך ולנשימה להיות קלה יותר. וכעת נרפא גם את הרגליים. ניתן לרגל ימין להיות כבדה יותר. נאפשר לשירי הירך להתרכך. וניתן להרפאיה לזרום גם אל שירי השוק ולכף הרגל, כך שכל הרגל נהיית כבדה יותר ויותר. נרפא עכשיו גם את רגל שמאל, ונאפשר לשירי הירך להיות יותר כבדים. נאפשר להרפאיה להגיע גם אל השוק, אל כף הרגל ולאצבעות. נדמיין איך המתח משתחרר מכפות הרגליים, והרגליים נהיות כבדות יותר ויותר. ועכשיו כל השירים בגוף רפואיים ורקים. ואם יש אזור או שריר מסוים שעדיין יש בו מתח, נתמקד בו למספר שניות ונרפא אותו. נאפשר לגוף להיות מונח על הספה או על המזרון, ונחוש איך הספה או המזרון מחזיקים ותומכים את משקל הגוף. ולדקה הקרובה נאפשר להרפאיה להמשיך ולזרום בגוף, לשרירים להיות רפואיים, כבדים וחלקים, ולהרפאיה להיות עמוקה יותר ויותר.